יש שואלים עם הרב זלמן ברוך מלמד. אנחנו מתקרבים לט"ו בשבט, נדבר על מעלת פירותיה של ארץ ישראל. בספר בית חדש על הט"ו, אור החיים, סימן ריש ח', הוא אומר שקדושת הארץ, הנשפע בה מקדושת הארץ העליונה, כלומר, הקדושה של ארץ ישראל שנמשכת מקדושת הארץ העליונה, נשפעת גם בפירותיה שיונקים מקדושת השכינה השוכנת בקרב הארץ. על כן נכון לומר בברכת מעין שלוש, על הפירות ונאכל מפריה ונשבע מטובה. כי אכילת פירותיה, מאכילת פירותיה אנו ניזונים מקדושת השכינה ומטהרתה ונשבע מטובה. הבח אומר את הדברים הללו בניגוד למה שכתוב בטור, שיש אומרים ונאכל מפריה ונשבע מטובה ואין לאומרו. כך הוא מביא בשם ספר המצוות. למה? שאין לחמוד בארץ בשביל פריה וטובה, אלא לקיים המצוות התלויות בה. כלומר, חמדת הארץ זה לא בשביל הפירות הטובים, רק בשביל לקיים את המצוות התלויות בה. ועל זה מאיר הבח שיש קדושה בפירות הארץ. וכשאנו אומרים ונאכל מפריה ונשבע מטובה, אנחנו, כי אכילת פירותיה, אנו ניזנים מקדושת השכינה ומטהרתה ונשבע מטובה. וגם בספר חסד לאברהם, בפרק המדבר על מעלות ארץ ישראל, הוא אומר, יש לשאול מדוע לא ירד המן בארץ ישראל. אם במדבר ירד, כל שכן בארץ ישראל, הארץ הקדושה, היה צריך לרדת מן מן השמיים. והוא משיב, המן ירד במדבר מפני ששם הפירות של המדבר אין בהם קדושה. ולא יכולים לקבל את הרוחניות של הקדושה. כי אין גוף תמה נעשה כלי לקבל רוחניות בקדושה. על כן נתן הקדוש ברוך הוא מן מן השמיים. אבל בארץ ישראל, אמנם, אומר החסד לאברהם, אמנם בארץ ישראל הפירות הם על ידי הקדושה. ואותה רוחניות שהיה ראוי אל המן, נתלבש בפירות הקדושים מהם, על כן לא היה מן בארץ ישראל כי אם במדבר. כלומר, ארץ ישראל בפירותיה יש קדושה, וקדושה, והם יכולים להכיל את הקדושה הזאת, ומעלת הפירות בארץ ישראל היא גם כוללת את המעלה של המן שהיה במדבר, המן שירד מן השמיים, אולי אפילו מעלה כפולה, שלא רק יורד מן משמיים, הוא מתלבש גם בפירות של ארץ ישראל ומקבל איזה מדרגה מעלה מיוחדת. עד כאן בשבח מעלת פירות ארץ ישראל. יש שואלים עם הרב זלמן ברוך מלמד.